עם השבוע שעומד להיות לנו, עם ה-CPI, עם ה-PPI, עם ה-FOMC, אנחנו חייבים להיות בשיא הדריכות. ולכן, עוד מהדורה שבועית של הטופ סטוקס שלי לשבוע הקרוב. אנא חברים וחברות, תמימו נאצי טריידרס כאן, לייק, סאבסקרייב ובואו נצלול יחד אל הגרפים. סטאפים מאוד מאוד מעניינים, אז לא להעביר קדימה, לא להריץ. המניה הראשונה זה AAON, אנחנו בוליש בכל המסגרות זמן, יום שישי, שימו לב, AAON סגרה בגבוה היומי, חמישה אחוז למעלה, סופר בוליש, אני רוצה לראות עכשיו המשכיות מעל הגבוה של שבוע שעבר, בעצם זה מעל הגבוה של יום שישי האחרון, לכיוון 93, 97 ו-108, ואז אנחנו נתחיל לקחת לונג על המניה הזאת, וכשאני אומר אנחנו אני מתכוון... לפיבונשי טריידרס, לדיסקורד של פיבונשי טריידרס, אם אתם לא רוצים לפספס התראות, אם אתם לא רוצים לפספס סטאפים לסווינגים, סטאפים לדייטריידס, הצטרפו אלינו, ובהבטחה אתם תראו תוצאות כמעט במיידי, כל יום שני סטאפים, זה מה שאנחנו צריכים בשביל טרייד, בשביל לעשות כסף, כל שבוע שניים שלושה סטאפים לסווינגים, ואנחנו מסודרים, אנחנו לא מחפשים יותר מדי. את השניים אנחנו בוחרים את הסטאפים שלנו עם פינצטה כדי שהסטאפים האלה בסוף יביאו לנו את הכסף שאנחנו מחפשים לעשות. יו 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 נמצאת בתוך תעלה יורדת, נמצאת בבריש חוץ מביומי. אז למה היא מעניינת? כי אני רוצה לנסות לתפוס את הפריצה ותחילת העלייה של המגמה שאם תתחיל פה מגמת עלייה אנחנו רואים שביומי התחילה פה איזושהי מגמת עלייה אני רוצה המשכיות מעל 6.95 ואז אנחנו נתחיל להיכנס ללונג לכיוון 7.27-7.70 כי זאת המטרה שלנו, להתחיל לתפוס מגמות כמה שיותר בהתחלה שלהם ולא אחרי שכבר ראינו העלייה של 60-70-80% ואז להתחיל לרדוף אחרי מניות ואז המניות מתחילות לרדת בכיוון השני אז אנחנו כאן בשביל לנסות לתפוס מגמות כמה שיותר בהתחלה שלהם בין אם זה מגמות ירידה, בין אם זה מגמות עלייה, זה לא באמת משנה אם אנחנו יודעים לסחור, אנחנו יודעים לסחור הכל. המניה המנ... השלישית, CHWY, תשואי, נמצאת עדיין מתחת לאזור התנגדות של הקו הכחול הזה, החל מדצמבר 2023, אנחנו כבר נמצאים שלושה וחצי, כמעט ארבעה חודשים, מתחת למגמת ירידה, אבל שימו לב, למה זה מעניין? בדיוק כמו המניה הקודמת. יום שישי האחרון יש פה ניסיון של פריצה של הקו מגמה היורד הזה שימו לב איפה נתקענו, בפיבונאצ'י הכל סובב סביב פיבונאצ'י ברגע שאנחנו נדע באמת את ה... לסחור לפי פיבונאצ'י ברגע שאנחנו נדע את נבחי הסודות של איך מחיר עוקב אחרי פיבונאצ'י איך מחיר מתנהג יחד עם פיבונאצ'י ויחד עם קווי מגמה אנחנו נהיה סוחרים מקצועניים המשך עליות של צ'וי, מעל 17-13, ואז נתחיל לקחת לונג, אפשר לקחת ולשים פה גם את ה-FTI, שימו לב שה-FTI נותן לנו את כל מה שאנחנו צריכים, אפשר לדייק קצת אותו, אם ניקח את ה-FTI לכיוון קו מגמה הזה, שימו לב, ניסיון פריצה ביום שישי האחרון, המשך מעל 17-35, שזה גם האזור הצהוב. ואז נתחיל לקחת לונג, המניה הבאה, אתם מכירים אותה, טאוור סמי קונדקטורס, TSEM, מה היא אומרת לנו? שימו לב, לקו התחתון, לגבול התחתון של המגמה העולה. כל פעם ש-TSEM נגעה בקו התחתון, היא נתנה קפיצה. האם גם הפעם זה יקרה? יש לנו פה, אני מחכה לפריצה לפחות יומיים, מעל 33-33, האלרט הזה. לא רלוונטי, הוא צריך להיות מתחת, הוא צריך להיות פה. קצת מעל 33-30, יומיים סגירה מעל 33-30, ואז אנחנו נתחיל לקחת לונג לכיוון 34, 36, ו39, 34. מנהל הבאה, DRS, לאונרדו, לא פיבונאצ'י, אלא לאונרדו, DRS. אותו דבר כמו TSEM. שימו לב לגבול התחתון של התעלה העולה הזאת, החל מאוקטובר 2023, כל פעם. שהמחיר של DRS נוגע עם דוג'י, יש לנו קפיצה, שימו לב שלושה ימי מסחר אחרונים, דוג'י אחרי דוג'י, עכשיו אני מחכה להמשך עליות, -21, מעל 21.32, א' הגאפ הזה הקטנצ'יק פה ב-21.50 ייסגר, מעליו 22, 22.22.80 ואפשר לקחת גם בלחיצת כפתור אחת את ה-FTI, שימו לב ה-FTI עדיין נמצא במגמה יורדת, למה? כי הוא מסתכל על מגמה קצרה יותר ממה שאנחנו הסתכלנו ולכן גם בריש ביומי, בריש בשבועי אבל פריצה, סגירה מעל 21 זה תהיה גם סגירה מעל המגמה יורדת ואז אנחנו נראה גם את הדיילי, מתחיל לקבל פה ביי סיגנל. MNST, מונסטר בבראג' מה אנחנו רואים פה? אותו דבר, כמו TSM, כמו צ'וי יש לנו פה קו מגמה חזק מאוד, שימו לב, הקו מגמה הזה מלווה את המנייה החל מאוקטובר 21. החל מאוקטובר, אפילו לפני זה, שימו לב פה, נובמבר 21, שימו לב פה, יולי, פברואר 2020. כל פעם שהמחיר נוגע, כשהוא מגיע מלמעלה הוא נוגע וקופץ, כשהוא מגיע מלמטה הוא נוגע ונשבר חזרה. עכשיו, מה שאנחנו מחפשים זה בדיוק מה שקרה לנו ב... דצמבר, כמו שקרה לנו בתחילת פברואר, גם עכשיו, MNST, המחיר הגיע עד לקו מגמה, שני מסחר אחרונים, גם חמישי, גם שישי, נתמך, עכשיו אנחנו מחכים לקפיצה, אם תהיה, סגירה מעל 56-21, ואז אנחנו נלך לכיוון 57-15, 58 ו 5870 70 הבאה הזאת. ADM, שימו לב, יש לנו פה קו מגמה יורד, החל מאוגוסט 2023, יש לנו פה קו התנגדות חזק מאוד ב 6340 שימו לב, הקו הזה היה, האזור הזה של 63.40, היה התנגדות, תמיכה, עכשיו שוב פעם התנגדות. שימו לב, החל מ-21 למרץ, המנהיה מנסה ולא מצליחה. פריצה מעל, יומיים סגירה מעל 63-40 מעל הקו הירוק הזה, נתחיל לקחת לונג לכיוון האזור הזה, שזה גם התנגדות של קו מגמה יורד, גם הגאפ הזה ייסגר, וברגע שהגאפ הזה ייסגר, כנראה, כמו שברוב הפעמים שקורה, באחוז מאוד גבוה מהמקרים, ברגע שגאפ נסגר, אנחנו מקבלים ריברסה לצד השני. אם אנחנו נסגור גאפ מלמטה למעלה, את הגאפ הזה, שזה גאפ למעלה, כנראה שאנחנו נקבל ריברסל חזרה לאזור הירוק הזה. במידה ואנחנו יורדים למטה וסוגרים גאפ תחתון, אם זה יקרה במקרה הזה לכיוון 56, ברגע שהגאפ הזה ייסגר, אנחנו נקבל איזשהו באונס. שימו לב גם, אנחנו מתחילים להיכנס לעונת דוחות. אז שימו לב, כל מיני שאתם סוחרים, מתי הדוח שלה אנחנו סוחרים, אנחנו לא סוחרים דוחות. להיכנס לדוח עם פוזיציה פתוחה זה 100% הימור, 100% הימור. המנהל הבאה הזאת, Next Era Energy, NEE זה הטיקר, שימו לב, קו מגמה יורד החל מאוקטובר 2022, שימו לב, לאן, המג... לאן המחיר מגיע בכמה... בשבוע האחרון, כל פעם נתקע, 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 אני מחפש את הפריצה, ואז אנחנו ניקח לונג, שימו לב, יש לנו פה אזור התנגדות חזק מאוד. אם אנחנו נסתכל שמאלה, האזור הזה היה התנגדות גם פה. אז כל האזור הזה, שימו לב, צומת דרכים של קו מגמה יורד, יחד עם התנגדות חזקה. פריצה של זה, וכנראה שאנחנו נקבל ריצה יפה מאוד לכיוון 68-70, ואז לכיוון 71. לייק, like, סאבסקרייב, לא לשכוח להעביר את הפעמון להכל. כל יום, 8.29 בבוקר אנחנו עולים ללייב יחד, 8.29 שעון ניו יורק, אנחנו עולים ללייב, מתכוננים יחד לעוד יום של מסחר, ימי שני ורביעי זה לייבים באנגלית, שלישי וחמישי לייבים בעברית, אז תצטרפו גם לאנגלית, גם לעברית, כדי שנוכל להתכונן יחד איך עושים כסף בשוק ההון. ROIV O רויבנט סייאנס, שימו לב, אם אנחנו נשים את ה-FTI, יש לנו פה את כל האזור הזה, אזור התנגדות מיולי 2023, שימו לב לכל האזור הזה של 12, אזור התנגדות חזק מאוד, אנחנו נמצאים בבוליש בכל מסגרות הזמן החשובות לסווינג טריידרים, כן, אם אנחנו סווינג טריידרים, בין אם אנחנו טרי, די טריידרים, זה לא משנה איזה סוג טריידרים אנחנו, אנחנו צריכים, תמיד צריכים להסתכל על מולטי טיימפרמס, על כמה מסגרות זמן. ביחד. אם אנחנו סווינג טריידר, אז אנחנו צריכים להסתכל על הארבע שעות, על היומי, על השבועי. אנחנו בפיבונצ'י טריידר מסתכלים גם על השישים וחמש, כי אנחנו מקבלים את ההחלטה לקראת סוף היום, ולפי הגרף של השישים וחמש אנחנו רוצים לראות איפה המחיר טייל ברוב היום, ולפי זה אנחנו נכנסים גם לסווינגים. אם אתם רוצים ללמוד את זה, איך סוחרים מקצוענים מסתכלים על מחיר. לקבל תמיכה, ליווי לכל החיים ממני, וכמובן, כל ערוצי הדיסקורד הצטרפו אליי היום, כדי שנתחיל את המסע הזה, לכיוון איך להיות סוחרים מקצוענים שעושים כסף, לא רק איך מנתחים גרפים. כל אחד יכול לנתח גרף, זה לא כזה מסובך. הדבר המסובך הוא, זה איך אנחנו סוחרים את מה שאנחנו רואים, ואיך עושים מזה כסף. כן, לא צריך להתבייש להגיד את זה, אנחנו פה בשביל לעשות כסף, אבל כמו כל מקצוע בעולם, זה לוקח זמן, צריך ללמוד את זה לחלקנו, זה לא... לוק... לי זה לקח שנתיים. עכשיו, בגלל שיש את הקורס, את המנטורשיפ שאני מעביר אחד על אחד לייב בזום, או את אותו דבר מוקלט, אותו חומר רק מוקלט, אני מנסה לקצר לכל אחת ואחד מכם. את התהליך של הלימוד. לחלקנו זה לוקח שלושה חודשים, לחלקנו זה לוקח שנה, לחלקנו, כמו לי, זה ייקח שנתיים. אבל זה מקצוע, כמו שאנחנו רוצים להיות עורכי דין, כמו שאנחנו רוצים להיות אינסטלטורים, או אנחנו רוצים להיות טייסים, או כל מקצוע אחר, אנחנו צריכים ללמוד אותו. ולכן, אנחנו צריכים להשקיע ב... ב קודם כל בעצמנו. זה ההשקעה הכי טובה שיהיה לכם לאורך כל החיים. לינק בתיאור, בואו נמשיך, אני מנסה, לח... אני מחפש פריצה לפחות יומיים שלושה מעל הזהור של 12, למה יומיים שלושה? כי יום אחד, גם יומיים לא מספיקים. שימו לב, תסתכלו אחורה ותבינו מה המחיר עשה לפני וככה תקבלו החלטות טובות יותר לעתיד. שימו לב, פה נר אחד לא הספיק, פה שתי נרות, שני נרות לא הספיקו. ולכן לפחות יומיים שלושה סגירה מעל 12 ואנחנו נתחיל לקחת לונג על המניה ROIV, אייבי המניה הבאה LMT לוקיד מרטין גם היא יש לה פה אזור התנגדות חזק מאוד ב-456-457 אנחנו נמצאים בתעלה עולה אנחנו עדיין נמצאים בבריש ביומי למה? כי ה-FTI מזהה שיש פה התנגדות מאוד חזקה אז הוא אומר תמתינו, כן הוא, הוא עוזר לנו לנהל פוזיציות, הוא עוזר לנו לנהל פומו, הוא עוזר לנו לנהל את הרגשות שלנו, ולכן הוא אומר לנו תמתינו, תמתינו למה? תמתינו לפריצה, תסתכלו שמאלה, יש פה את 457, 458, כל האזור הזה, אזור התנגדות חזק מאוד, תמתינו לפריצה, יום, יומיים מעל זה, ואז תתחילו לקחת לונג, ואז כנראה שאם אנחנו נסגור יומיים מעל זה, גם הדיילי יהפוך לבוליש. DxCM נמצאת בתוך תעלה עולה, נמצאת מעל האזור הצהוב, אז למה יש לנו סל סיגנל בדיילי? למה אנחנו בבריש בדיילי? מסיבה אחת פשוטה, שהבנו אותה גם ב-LMT. יש לנו פה אזור התנגדות חזק מאוד. כל האזור הזה של 137 עד 142, אזור התנגדות סופר חזק, וה-FTI מזהה את זה. ולכן הוא אומר לנו, אם אנחנו כבר בלונג, זה הזמן להתחיל לנהל את הפוזיציית לונג. קצת יותר הדוק, כי יש מצב שהיא תשבור פה את האזור הזה של האזור הצהוב יחד עם הקו מגמה התחתון, אז תחכו עם הלונג לפריצה מעל 142. עכשיו אנחנו יכולים גם להתכונן לצד השני, כי אם DXCM תשבור את האזור הצהוב, כנראה שהיא תשבור גם את הקו מגמה הזה, אז יומיים מתחת לאזור הצהוב, מתחת ל-131, אנחנו כנראה נפגוש את 124 ומתחת לזה ל-113, ולכן אנחנו תמיד מתכוננים לשני הכיוונים לונג מעל 141, שורט מתחת ל-130. שוב פעם תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה. אם עצרתם בו משהו מועיל, לייק, סאבסקרייב ולא לשכוח להעביר את הפעמון להכל. בואו איתי כל יום שמונה וחצי בבוקר ראשון ניו יורק מתכוננים יחד לעוד יום של מסחר. עד אז, שמרו על עצמכם.